אני בבית. באתי ללוויה של האחיינית שלנו, עדי, שנהרגה אתמול בשדרות מפגיעת טיל, אחרי שעלתה על מדים כדי ללכת ולפתוח עמדת תצפית בשדרות, מצב 8. הרוח הזאת של עדי, ההתנדבות, הגבורה, היא תוביל את כולנו. הנחמה שלנו, של משפחת ורד, יחד עם כל המשפחות שקיבלו מכה, היא רק דבר אחד: נקמה וניצחון. זאת הנחמה שלנו. אנחנו לא רוצים שום דבר אחר, אנחנו רוצים רק נקמה וניצחון מוחלט על הרוע. השבת, שבת פרשת בראשית, אנחנו נקרא את שתי המילים שחוזרות כמו פזמון חוזר: אור וטוב. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שיהיה בו אור של משמעות וכדי שנעשה בו טוב. לעתים העשייה של האור והטוב היא על ידי עשייה טוב, ולפעמים העשייה של הטוב זה על ידי ביאור מוחלט של הרוע הנאצי שקיים בעולם היום בתשפ"ד ב-23, וזה אנחנו עסוקים כרגע. המשימה שלנו, יחד עם גבורתה של עדי, המשימה שלנו היא אחת: נקמה וניצחון, וזאת תהיה הנחמה שלנו יחד עם כל כלל ישראל בזמנים הקשים האלה. שבת שלום, חזקו ואמצו, חזק חזק ונתחזק כולנו בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו. פסוקי ההפטרה שנקרא השבת מספרים את הסיפור של עם ישראל: כי תעבור במים איתך אני ובנהרות לא ישטפוך, כי תלך במו אש לא תיכווה ולהבה לא תבער בך. אמן ואמן. חזק חזק ונתחזק.